עומדת הפוך? הפוך? את רוצה לקבל כאילו כדור הראש? סרטון, אני ג'ו סטאר, אם אתם עדיין לא חלק ממשפחה, אתם אחוי כפתור הסאב. והיום הכנו לכם סרטון מיוחד במינו, אקסטרודינרי, אתגר הכדורגל הכי גדול שהיה אי פעם בישראל. וכל זאת, לכבוד ההשקה של האוסף הרשמי של קלפי ליגת האלופות 2019-2020 בכל החנויות בארץ וברשתות בישראל. ולכבוד זה, אני הזמנתי שחקנית מיוחדת במינה. תרשו לי להציג בפניכם את האחת והיחידה, מורן טרסו! הופה, תראו איך היא מכדררת את הכדור, תראו איך היא מעבירה מצד לצד, עכשיו ברח לה הכדור לצד השם. הופה, הופה! אז מורן, בואי תראי מה הבאתי לנו כאן היום, את קלפי האוסף הרשמי של ליגת האלופות 2019-2020. אוספים, מחליפים, משחקים, גם שרוצים וגם זוכים. ממלאים את האלבום הזה, משתתפים במלא פעילויות ואתגרים וזוכים ביאבה של פרסים. כל הפרטים נמצאים בפייסבוק ובאינסטגרם של מאצ'ה טאקס. שמתי לכם את כל הפרטים פה בתיבת המידע. אז יצאנו לרחוב, אני ומורן טרסו, אקיי השוערת הכי מסוכנת במזרח התיכון. זה במזרח התיכון, בכל ליגת האלופות. שימו לב לשער הכל כך מיוחד שהבאנו לכבוד האתגר. אז האתגר הוא כזה, מי שמצליח להפקיע גול למורן בשער מקבל שקל וחבילת קלפים של ליגת האלופות. אז קדימה, בואו נחפש אנשים רנדומניים ברחוב ונציע להם להשתתף באתגר שלנו. מורן הולכת לעמוד כאן בשער ולקבל גול על ידי אחד מהשכנים שלנו בשכונה. האם את מוכנה מורן? מוכנה ומזומנה. אם אתה מכניס גול למורן אתה מקבל שקל וחבילה של קלפי ליגת האלופות 2019-2020. תראו את מורן מתכוננת, מתחממת. 3, 2, 1, גו! כל הכבוד, העיקר ניסית. ילד, אתה רוצה גם? וואי, הוא עם סנדלים מורן. 3, 2, 1. מורן, אתה אלופה. אלופה במפתיעה. כל הכבוד. טוב, מצאנו פה את חבר של נווה, לירון. 3, 2, 1, גו! בוני מורן, את אלופת האלופות! איך את עושה את זה? מה הסוד שלך? אתם רוצים להשתתף באתגר ולעשות אולי קצת כסף? אתה יודע לשחק כדורגל? ממש לא? בסדר, גם אני לא. מה שאתה צריך לעשות זה להפקיע לגול. הפקעת גול, קיבלת שקל. אתה יודע מה עוד קיבלת? קיבלת חביסת קלפים של ליגת האלופות. טוב, מורן, יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5 ילדים שרוצים להכניס לך גול לשער. את מוכנה? נולדתי מוכנה. היא באה מאובזרת מהבית. לא קטן מדי. מה קטן מדי, השער? כן. מה, אתה צוחק על מורן? זה מתאים למידות שלה. היא 1.5 מטר סך הכל. אין שערים יותר גדולים מזה. 3, 2, 1. מורן, אתה לאופה, אני לא מאמין, איך את עושה את זה? וואי וואי, תראו מה זה, יש לנו פה פרטון של ילדים שכולם רוצים להבקיע למורן. אבל למה הם יכולים לזכות? כל אחד שמצליח להבקיע למורן גול מקבל שקל וחפיסת קלפים של ליגת האלופות. קדימה, אביתר, שלוש. היי, הוא לא חיכה. אני חושב שאת צריכה לפתח קריירה שנייה של שוערת. בוא, יוריד את התיק, יש לי תחושה שואל, אנחנו הולכים לראות פה גול. 3, 2, 1. החליף את גול! יש, יובל החליף את גול למורן! הכוח הנשי ניצח, זה לא יאומן. בוא נה, כל הכבוד, יובל, איך עשית את זה? שקל חדש וחפיסה של קלפים. אנחנו בונים עלייך. וואי, מורן! כל הכבוד, איזה אלופה, את פשוט אלופה, אין. קדימה, איתי, אנחנו מאמינים בך. רגע, חכה. לא נורא, יש לך עוד ניסיון. 3, 2, 1. איי, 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 לא נורא. לירן, אנחנו סומכים עליך שתציל את המין הגברי. יואו! מה הלכים האלה? אני מתאבדת על זה, אני הולכת ככה. איתן, אנחנו בונים עליך שתכניס גול. 3, 2, 1. קבלו חילוף בשחקנים, ג'וזף נכנס לתפקיד השוער. הופה הופה, מי שרוצה עוד פעם סוף התור. וואי, זה הקרוב, יונתן. עידו, קדימה.
וואי וואי, אופה אופה אופה. וואי, זה הקרוב. הנה איתי, תן לו, תן לו, תן לו. אל תדאגו לה. די, אני לא מאמינה. איך זה קרה? אני פורש. מה אתה פורש? ראוי וצריך להחזיר את מורן, השוערת שלנו, לשער. היא עומדת הפוך. הפוך? את רוצה לקבל כאילו כדור הראש? היא מעלה את דרגת הקושי. גו! קדימה, 3, 2, 1. די! תשלמי לו, תשלמי לו, לך הכניסו. איך בבקשה, איך, איך? קח לך שקל וקלפים של ליגת האלופות. בפנים יש לך קוד שאתה יכול לשחק באפליקציה שלהם. מה זה 10 שקל, חמוד? תחזיר מהר. שקל, ספקת האחד, לא 10. ואתה יכול לקבל גם קלפים דיגיטליים. אם אתה נכנס יש קוד חינם באפליקציה, אתה יכול לשחק מול שחקנים מכל העולם. 3, 4, ו... גבירותיי ורבותיי, אם יהיה לנו כאן גול? לא. אשכרה, את עוצרת מאחורה? אני מציע שתפסיקי עם קריירת היוטיוב שלך. תוך כדי דיבורים. בועטים לה לשער מי עוצרת את הכדורים. אופה, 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 הנה, יש לנו פה בועט רציני. מי שמצליח להבקיע למורן בנגיחה, מקבל 10 שקלים. נעשה ניסוי. אתה מוכן? ישר מליברפול. יואו, כמעט. יואו. איך את עושה את זה? וואי, וואי, וואי. 3, 4, ו... מה עם התור שלי, מורן? מתי אני הולך להיות? אתה בסוף, כי ברגע שאתה בועט נגמר הסרטון. נראה לך. איך עשית? איזה אלופה! היא אספה אלבום שלם כבר. כל הכבוד לך. בבקשה. מה אתה אומר שמה? מה אכפת לך? מה אתה אומר? יואו! זה מה זה קרוב? יואו! זה עכשיו זה קרוב! יואו! זאת הייתה אחת הבעיטות החזקות. מה זה? זה היה חלש, הוא אמר. זה היה חלש. יש לך ביטוח, ג'וזף. 3, 4, ו... יואו, תראו מה קרה עכשיו! יאה! אדם, התותח מראשון לציון. בבקשה, איוב. קדימה, מיכאל, תעשי הכוח. יואו! חזק, חזק! יואו, זה היה קרוב! וואי, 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 וואי! מי שמצליח להבקיע למורן מקבל שקל וחמישה חפיסות של קלפים. קדימה, שקל! איי, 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 איי! יואו! וואלה, את פחדת, זזת מהשאר. פחדתי מהפיצוץ. איזה מלך. יש לו בשביל חלק לכל השכונה. וואי, וואי, וואי. חמש חפיסות ושקל. איזה מלך. נראה לי חפיסות שוות יותר. יש לך בפנים קוד לאפליקציה. אתה יכול לקבל גם כן קלפים דיגיטליים ולהשתתף במשחקים בארץ ובחו"ל. קדימה, ריקוד ניצחון, ריקוד ניצחון, פורטנייט, מה שאתה רוצה, סיבוב, משהו. כן, אז עכשיו אנחנו מחליפים תפקידים. ואני מעלה את הפרס. מי שמבקיע לג'וזף מקבל 5 שקלים ו5 חפיסות. טופז נגד ג'וזף, ראש בראש. הופה! וואי, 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 וואי. איזה פיצוץ! וואי,
זה הקרוב. איי, זה הקרוב. וואי, וואי, וואי. הנה מושבע. אולי אמוש תצליח להבקיע לאבא. אמא, את רוצה לנסות להבקיע לאבא גול? אמוש, השחקנית של המשפחה. קדימה, אמא, תראי לאבא מה את יודעת. איי, כמעט. לצד, פשוט תכניסי לו לצד. פחות. הנה, הנה, הנה. אופה. אני חושב שגם לרגע לא חיכינו יותר מכל, וזה הרגע שבו אני בועט לשער של מורן. שיעודדו אותך בבקשה, אתה תצטרך את כל העזרה שאתה יכול לקבל. מוכנה! לסכם שבעצם היה לנו פוטקו, נכון? כן. בוא נגיד תודה לכל ילדי השכונה. תודה רבה לכל ילדי השכונה שהסכימו להשתתף באתגר. ואם אתם רוצים שנעשה את האתגר הזה קרוב לבית שלכם, תדאגו שהסרטון הזה יגיע ל-10,000 לייקים ואנחנו נגיע. מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. תנו לייקים, כן, אם אתם עדיין לא חלק במשפחה שהולכת וגדלה משבוע לשבוע, תמחו את כפתור הסאב וצלצלו פעמון. עד הפעם הבאה, אוהב אתכם, חולה עליכם, נשיקות, ויאללה ביי.